וכעת נמצא איתי באולפן גלעד שרון, מי שיותר מוכר כבנו של ראש הממשלה לשעבר אריאל שרון, אבל גם הצלחה בזכות עצמו. גלעד החליט בעצמו להיכנס למפלגה בגדל אביב, מפלגת הליכוד. הוא הקים. נכון, הקים. במהלך השבוע שעבר, ובעקבות המהלך הפוליטי של גדעון סער שהתנתק מהליכוד, כאשר גלעד כתב על המפלגה, הבית קצת רעוע, הגג דולף, כמה חלונות שבורים, טיח נושר, צבע מתקלף, אבל היסודות איתנים. בנוסף, הוא גם כתב על מפלגתו, זו לא שעתה היפה של התנועה, אי אפשר שהכל יעשה בצעקות, וגם פחות ליקוקים וחנופה לא יזיקו. ערב טוב לגלעד שרון. ערב טוב. אני חושבת שאתה אולי אחד הקולות היחידים שנשמעים בצורה מאוד מאוד ברורה על איך הליכוד לא צריך להתנהל ואיך הוא כן מתנהל בימים האלה. איש ציבור חייב להביע את דעתו. אני לא אוהב שאנשים מפחדים להביע את דעתם. אנשי הציבור, אם הם מפחדים להביע את דעתם, שילכו הביתה. מי שבחר בחיים ציבוריים, חובה עליו להביע את עמדתו. בסך הכל אני חושב שזה עושה גם טוב לליכוד. האנשים לא אוהבים פחדנים. בסדר, אנשים אוהבים לשמוע את הנציגים שלהם, מביעים את עמדותיהם. ולכן, כשיש דברים טובים, אני אומר, וכשיש לי ביקורת, אני מביע, זה היתרון של מפלגה דמוקרטית. אז מה אתה בעצם אומר, גלעד? אתה אומר, גלעד, שבעצם נעשתה לה אסופה של אנשים פחדנים שלא מסוגלים להגיד את מה שיש להם באמת להגיד, את מה שנגיד הם אומרים לך בחדרי חדרים, הם לא יכולים לבוא לאולפן כמו שאתה אומר את זה ולהגיד את זה באופן מאוד ברור. אני חושב שאם אנשים בליכוד יביעו באופן חופשי את דעתם, זה יחזק אותנו. כשאנחנו רואים את ימינה למשל, עם מספר דו ספרתי של מנדטים, מה זה הדבר הזה? זה על הגב שלנו בגלל התנהלות בעייתית שלנו, או למשל עזיבה של שר, שזה חבל. אנחנו צריכים להשכיל ולשמור את האנשים אצלנו, לדעת, להחזיק את האנשים הטובים שלנו אצלנו. כל מה שאת רואה, נגיד ימינה כזה, שזה איזה מין פיקציה, או מפלגות לוויין ליכוד אחרות, זה כתוצאה מההתנהלות שלנו. ואם אנחנו באמת הולכים לבחירות, מה שיכול להיות, אף אחד לא יודע פה, כן, פה כל רגע פה זה משתנה, אבל אם אנחנו הולכים לבחירות, חובה לקיים פריימריז בליכוד. אנחנו באים ומספרים, מתגאים בזה שאנחנו המפלגה הדמוקרטית הראשונה והאחרונה שנשארה. אז איך אנחנו דמוקרטיה אם פעם רביעית נלך לבחירות לכנסת בלי לעשות פריימריז? איזה צורה יש לנו? יש לנו 130 אלף חברי מפלגה שמשלמים כל שנה דמי חבר, שזה מקנה להם זכות אחת ויחידה, לבחור את הנציגים שלהם, ואת זה לוקחים להם פעם אחר פעם. הכוח שלנו, החיות שלנו בליכוד, זה הדמוקרטיה, שאנשים יכולים להתקדם, שאנשים יכולים לפרוץ קדימה, זה סוד כוחנו. את לוקחת את הדבר הזה מהליכוד, ואת מתחילה לקבל את כל מפלגות הלוויין האלה שנוגסות בנו מנדטים יקרים. יכולה להיות רגע צינית? אני לא חושב שאני אוכל לעצור את זה. אני, מעניין אותי, זאת אומרת, אתה אומר, זה הכוח שלנו בליכוד, והשאלה המתבקשת היא, רגע, הכוח של הליכוד זה לא בנימין נתניהו? סליחה, הליכוד, נתניהו הוא יושב ראש הליכוד, הוא נבחר, אבל הליכוד היה לפני נתניהו, ויהיה גם אחרי נתניהו, זאת מפלגה שורשית, שנטועה עמוק בעם. איך את רואה שמפלגה חיה? אצלנו האירועים, עכשיו קצת עם כל המגפה, יש פחות, אבל כל הזמן, כן בחירות, לא בחירות, העסק חי, הסניפים רוכשים. זה מועדון חברתי של אנשים נהדרים. יש לנו 1,352,449 מצביעים. זה היסודות האיתנים שלנו. ואם הגג קצת דולף, לא נורא, היסודות האיתנים. אתה יודע, אני מנסה להבין מה מקור הכוח של בנימין נתניהו. מאיפה גלעד מגיע הכוח הזה, ואולי גם הפחד הזה שהוא מעורר גם בקרב העמיתים שלו, וגם, אתה יודע, בקרב, אולי גם בקרב הבוחרים שאומרים, רגע, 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 אין עוד מלבדיו, אם הוא ילך כנראה שאנחנו נקרוס, ואם הוא ילך אנחנו נאבד את השלטון, אז אולי עדיף כאילו לעצום עיניים על כל מה שקורה, ולהגיד, בסדר, נו, שיהיה. ולא לשים רגע את הגבול ולהגיד, לא, לא שיהיה. המראה שראינו בבית המשפט זה לא משהו שצריך להיות. לוסי, אני לא מפחד מאף אחד, אני לא עושה חשבון לאף אחד. מה שיש לי להגיד, אני אומר, ככה, על השולחן, טוב, יצביעו בשבילי, לא טוב, אני חוזר על הכבשים, לא קרה שום דבר. כן, המחזה בית משפט מביש, בהחלט, בושה. אתה יודע, זה לא ליכוד. לאיפה זה הלך? זאת אומרת, איפה מתמוססים הערכים? זאת אומרת, אני מנסה להבין מה החוזק שלו. איך זה יכול להיות שזה נראה לגיטימי? אולי שיש לא מעט הישגים גם, תראי. קרו פה לא מעט דברים טובים, אבל עדיין זה לא אומר שאתה צריך להגיד אמן על כל דבר. זה לא יכול להיות שאם אני למשל לא מרוצה מזה שלא הכנו ריבונות על היישובים,
אז אני בא ואומר את זה, מותר להיות ליכודניק ולהצטער על זה שאין ריבונות ביישובים, ועדיין להיות ליכודניק נאמן. אני לא מרוצה מזה שלמרות פסיקת בגץ, חן אל אחמר, לא מפנים את המקום. מה זה בגץ החליט? מאחורי מי אנחנו מתחבא פה? אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את התגובות הרופסות מול עזה. זה מעצבן אותי. אני לא אוהב מה שקורה בנגב. אני לא אוהב שמשתלטים על אדמות המדינה. אני שמח על הסכמי השלום, אני שמח על הקשרים הבינלאומיים הטובים, אני שמח על זה שהביאו חיסונים. קוראים דברים טובים, צריך שבח. קוראים דברים לא טובים, צריך להעיר. אתה חושב שבכלל אפשר, אנחנו נמצאים בעידן שאפשר בכלל להעביר ביקורת? אני מבין, את רואה, עינייך הרואות. אבל עינייך הרואות, אבל אתה... זאת השאלה, האם אתה לא משלם מחיר? האם אתה לא בסוף... מה זה חשוב לך? מה זה מעניין אותי בכלל? אם אני בתור, החלטתי להיות, להקדיש את עצמי לחיים הציבוריים, ולמה? כי אני רוצה לעשות טוב. אכפת לי מה שקורה במדינה, זה מעניין אותי, זה מה שבוער בי, וזה מה שאני עומד לעשות, ככה או ככה. אז אם אני לא אביע את דעתי, אז בשביל מה באתי? תלך לכבשים חזרה. זה שאתה אומר, תלך לכבשים בחזרה. אני אלה. זה לכשעצמו צריך לפתוח את זה סתם לדיון, אבל אני כן רוצה... לא, אתה לא לדבר על כבשים? האמת שכן, אבא שלך נראה לי היה הפרטנר המושלם לדבר על זה. אני כן רוצה להשמיע לך דברים שצוטטו לא מעט, שאמר בשנת 2005 אביך על נתניהו, בוא נשמע אותו. נתניהו הוא אדם ש... לחוץ ונלחץ. בכל מקרה של לחץ הוא נלחץ מיד. הוא נתפס לפאניקה והוא מאבד עשתונות. כך ראיתי אותו לא פעם אחת, פעמים רבות. זה נתניהו. אתה יודע, ואולי גלעד, 15 שנה עברו מאז. אולי מאז לא קם יריב ראוי להיכנס לזירה כמו אביך, שעמד מול נתניהו, ובוא נודע על האמת, נתניהו קצת חשש מהיריבות עם אביך. תראי, בחיים הציבוריים יש בהחלט, יש גם אלמנטים אישיים, אי אפשר להתכחש לדבר הזה, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שאנשים האלה עבדו הרבה שנים ביחד. אבא שלי היה שר תשתיות אצל נתניהו ושר חוץ בממשלתו הראשונה, נתניהו היה שר חוץ ושר אוצר, בממשלה של אבא שלי, סך הכל הם עשו הרבה דברים טובים של המדינה ביחד. יש גם את האלמנטים האישיים, נו, מה לעשות? זה החיים, אנחנו בני אדם. מה, במה השתנה, אתה חושב, נתניהו? הרבה אומרים שבעצם השינוי של נתניהו חל בשנים האחרונות. זאת אומרת, בחמש, שש, אם אני יושבת, מדברת עם יאיר לפיד, אם מדברים עם אביגדור ליברמן, אם מדברים עם בוגי יעלון, שגם עבד ביחד עם נתניהו, אומרים, משהו קרה לאיש נתניהו. בחמש-שש שנים האחרונות, כאילו עבדה לו הדרך. אתה יכול לשים את הנקודה מתי זה הלך לאיבוד שם? אני לא הייתי אף פעם באיזה קרבה מיוחדת כמו האנשים האלה שעבדו, אולי בצמוד, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד. היו לא מעט הישגים, יש גם בעיות. בסופו של דבר, בן אדם חייב לשים את ענייני המדינה לפני ענייניו האישיים. זה דבר בסיסי, זה חייב להיות ככה. אחרי הרבה זמן בשלטון, לפעמים, לא יודע, אולי קורה משהו, אין לי מושג, אני לא יודע, אבל יכול להיות, למשל, אפילו צ'רצ'יל, אני יודע, ב-55, שהוא הגיע למסקנה שיותר טוב לממלכה שהוא לא יהיה, הוא הלך. וכל אחד, מתי שהוא הולך בסוף. כרגע, כל עוד האיש נבחר, אז הוא משרת. ויום אחד יהיו בחירות, ויבוא מישהו אחר. ככה זה, עם ישראל, עם עתיק יומין, ואת יודעת, תמיד יבוא מישהו. אז למה את המסקנה הזאת שאתה מדבר עליה, גלעד, לא, כאילו, קורא לזה פה יוסי לוי, הפרשן שלנו, מנזר השתקנים בליכוד לא מצליח להוציא. זאת אומרת, האמירות המאוד ברורות האלה, שאתה בא ואומר, אני איש ציבור בסופו של דבר, ואני בא לעשות למען הציבור שאני בא לעבוד בשבילו. ברור. לא נאמר על ידי ניר ברקת, שאולי התחלנו לשמוע קצת, לא נאמר על ידי ישראל קץ, לא נאמר על ידי אבי דיכטר, לא נאמר, צחי הנגבי, אנשים שראו דבר אחד או שניים לאורך שנותיה של המפלגה. למה, איפה האנשים האלה שיעמדו ויגידו, די, די, עד לפה, אי אפשר להמשיך מכאן. תראי, קודם כל, יש גם הרבה דברים טובים שקורים במדינה, כן? כל הסכמי השלום האלה זה דבר חשוב מאוד, אני מאוד מרוצה מהם. זה לא שהכל פה קטסטרופה, כן? יש גם בעיות,
ויש גם, תראי, יש מה השיקולים של אנשים אחרים, אני לא יודע, אני יכול להגיד לך שאני לא מפחד מאף אחד, מה שיש לי להגיד, אני שם, ירצו, יצביעו לי, לא ירצו, לא יצביעו, לא קרה שום דבר. אני מתכוון להתמודד בפריימריז הבאים בליכוד, מתוך מגמה להגיע הכי גבוה ברשימה שאפשר, ברשימה ארצית, אבל את יודעת, בסוף זה בחירות, אם אנשים מצביעים לך אתה נכנס, ואם לא, אז לא. זה הסיפור. לגבי כמה זמן צריך להיות אדם ראש ממשלה, תראי, יש איזשהו היגיון מסוים בהגבלת קדנציות, אבל זה צריך לבוא עם תיקון שלם לשיטה. השיטה שלנו היא בעייתית מאוד. הייתי אומר, שיטת הגוש הזאת היא רעה חולה, שאתה בעצם, אתה תלוי במפלגה קטנה כדי להשיג את הרוב המיוחל. וההצעה שלי בעניין הזה היא שראש המפלגה הגדולה ביותר הוא שיקים את הממשלה בלי שום צורך בהמלצת הגוש. זה באופן טבעי יביא להקמתן של שתי מפלגות גדולות, ואז כשזה קורה אפשר גם לדבר על הגבלת קדנציות, וזה טוב, זה טוב למדינה מדי פעם לרענן. בורגל, שנייה נעבור על שני דברים גדולים שקרו בתקופה האחרונה ואני מנסה להבין אותם. גדעון סער מחליט שהוא עוזב את שורות הליכוד ויוצא לדרך חדשה. טעות בעיניי, צריך לתקן את הבית מתוך הבית. כל הדברים האלה, כל היציאות האלה החוצה, זה לא נגמר טוב. צריך מפלגה שורשית, בכלל כלל אצבע, מפלגה שאם היושב ראש שלה מחליט לפרוש מהחיים הפוליטיים והמפלגה נעלמת, זאת לא מפלגה שראוי להצביע לה. הליכוד הייתה ותהיה זאת מפלגה שורשית, תנועה אמיתית, חיה, תוססת, וזאת מפלגה שראוי להצביע לה. ולכן אני רוצה שהליכוד ירקים גם את הממשלה הבאה וישאר הרבה זמן בשלטון. על אף שאביך הצליח לגרום לנתניהו, לליכוד בראשות נתניהו להתרסק למספר מנדטים מאוד קטן. בסופו של דבר, בעיניי, זה, את יודעת, זה בתוך המשפחה, אם את לוקחת את אב בית הדין של הליכוד, קליינר הלך וחזר פעמיים, גאולה כהן הלכה וחזרה, כל אנשי כחלון וכולנו באו, דיכטר הגיע מקדימה, ברקת הגיע מקדימה, אלקין בא מקדימה, צחי הלך וחזר, איפה שאת לא בוחנת את זה, זה הכל בתוך המשפחה, בסוף כולנו בעד חיזוק ההתיישבות, בעד אחדות ישראל, הייתי אומר, לא מאמינים לשכננו, סומכים רק על עצמנו, בגלל האזור הזה המורכב שאנחנו חיים בו. אנחנו תומכים בכלכלה צומחת, ליברלית, חופשית, עם חמלה, עם חמלה זה חשוב. תיקונים במערכת המשפט, אבל לא הרס, לתקן, לא להרוס. זה, עם זה אנחנו באים. יש לנו משהו אמיתי, אידיאולוגיה אמיתית. וכשאתה בא עם אידיאולוגיה אמיתית ודרך, אז את יודעת מה, לוסי, לא צריך לצעוק ולא צריך לצרוח, ואפשר לדבר כמו בני אדם, למה? כי האידיאולוגיה מדברת, ראוי להם לכל 1,300,000+ מטביע הליכוד, מגיע להם ייצוג מכובד. תנסה להסביר לי לאן נעלמה האידיאולוגיה. למה זאת נעלמה? זאת אומרת, אני רואה שיש הרבה צעקות, גילת, הרבה צעקות. אני שומעת את אוסנת מרק צועקת, ואני שומעת את מירי רגב צועקת, ואני שומעת את מיקי זוהר צועק, ואני שומעת את דודי אמסלם צועק, וכולם צועקים, אבל אף אחד צועקים בעד נתניהו, צועקים שמנסים להפיל את נתניהו, צועקים שבעצם מחלישים את נתניהו, צועקים נגד התקשורת, צועקים נגד בתי המשפט, אבל לא צועקים אידיאולוגיה. אתה פה, פה יושב, אומר לי באופן מאוד ברור, אנחנו בעד ההתיישבות, אנחנו בעד הרחבת הסמכויות של מדינת ישראל, נמשיך להילחם מול האויבים, משהו מאוד מאוד ברור, האידיאולוגיה נעלמה. דרך אגב, האידיאולוגיה גם לפעמים נעלמת מהשיח של השמאל, זאת אומרת, זה באותו מקביל, האידיאולוגיה איזה שמאל, מה נשאר, איזה שמאל בחייך, מה נשאר שם? רוצים שישאר משהו, שיהיה לנו מול מי לעבוד. זהו, עכשיו אתה מוביל אותי בדיוק העניין הזה. האם האידיאולוגיה הזאת של כן נתניהו... תגיד לי, מה שווה ביתר בלי הפועל תל אביב בליגה? אין את מי... זה מדהים שאתה אומר את זה, אתה יודע, זה מדהים שאתה אומר את זה. מה שווה בטמן בלי הג'וקר, תגידי לי. אז אתה מבין למה אני... כאילו, זה מדהים שאתה אומר את זה, כי אתה בא ואומר לי, אני מחפש... את הצד השני שיתמודד מולי, כי אני מחפש את היריב הראוי. את שואלת אותי איך זה צריך להיראות בדמוקרטיה טובה, אני רוצה שתי מפלגות גדולות ושורשיות, עם אפשרות ריאלית לחילופי שלטון. אני איש ליכוד, אני רוצה שהליכוד יהיה בשלטון לעוד הרבה שנים, אבל בדמוקרטיה שיהיה איזושהי אפשרות, שיהיה ליכוד בצד אחד ובלי כל מפלגות הלוויין האלה, ובצד שני איזושהי מפלגה מהצד ההוא, וזה, אני חושב, ככה המדינה צריכה להתנהל, ולא כל רסיסי המפלגות האלה והגוש הזה שאתה חייב לרצות כל מפלגה קטנה כדי שהנשיא יטיל עליך, ואז 80-90% מזמן ראש הממשלה הוא עוסק בכלל בשרידות פוליטית. אני רוצה לנקות את הדבר הזה, אני רוצה יותר משילות, אני רוצה פעם בארבע שנים בחירות. מי צריך את הטירוף הזה? 4 פעמים בשנתיים בחירות? מה זה הדבר הזה? הגבלת קדנציות צריכה להיות חלק מהעניין? אבל זה צריך לבוא כחלק מכל הסיפור. אי אפשר רק עכשיו לבוא בגלל שמישהו מחפש את נתניהו, אז עכשיו לשבת רק על הנקודה של הגבלת הקדנציות. זה בא עם חבילה שלמה, אני אתן אותה בקצרה, ראש המפלגה הגדולה ביותר הוא ראש הממשלה, ל4 שנים, בשביל להפיל אותו צריך פה משהו מאוד מיוחס, תקציב אם לא עובר אז הולכים לפי התקציב הקודם, אבל הממשלה לא נופלת, כל זה כדי ליצור יציבות.
בחירות פעם בארבע שנים ולא יותר. אי אפשר, המדינה לא מתנהלת ככה. זה בעייתי מאוד, אנחנו מתעוררים בבוקר ולא יודעים אם הקמנו. זה לא יכול להיות. צריך לדעת מי ניצח בבוקר ושקט לארבע שנים, שקט תעשייתי. דרך אגב, אני רוצה רגע להראות לך את הסקר שלנו, שאלינו בדיוק את השאלה הזאת. זאת אומרת, האם צריכות להיות באמת שיטה דו-מפלגתית? אני חושבת שהצופים שלנו די מסכימים איתך. בואו נראה רגע את התוצאות של הסקר שאלינו היום בבוקר. כן, 31% חושבים שלא, מול 69% שחושבים שכן, כמוך, שאנחנו צריכים לעבור לשיטה דו-מפלגתית. אני לא אומר שבכוח, אבל זה יקרה באופן טבעי, אם אתה יודע שראש המפלגה הגדולה ביותר הוא ראש הממשלה, מטבע הדברים, אם אתה רוצה את, שהליכוד יהיה בשלטון, אתה מצביע לליכוד, ולא זה מפלגת לוויין של הליכוד. גילה, אתה חושב ש... ואותו דבר, בצד השני. אתה חושב ש... זה עושה טוב, זה עושה טוב למדינה. אתה חושב שבדיוק העניין הזה, אתה חושב שהאידיאולוגיה המפלגתית שהייתה פעם, גם לשני המחנות, נגיד, שעה זו שהיו שתי מפלגות, העבודה והליכוד, או מחל והעבודה, אתה חושב ששני הדברים האלה בעצם פינו את מקומה, את האידיאולוגיה שהייתה לשתי המפלגות הללו, פינתה את מקומה לאידיאולוגיה של כן ביבי או לא ביבי? אי אפשר כל הזמן להתעסק עם הדבר הזה, כמה אפשר כבר, אתה יודע, כבר נמאס מזה. צריך לבוא עם מה שמאמינים, איך שהמדינה צריכה להתנהל, אם יש לך הצעות קונקרטיות, משהו יעיל, בוא ותגיד. אי אפשר כל היום עם הסוגיה הזו, זה לא מעניין, בסדר? זה צריך, אתה צריך לבוא עם עמדותיך, מה דעתך בעניין ההתיישבות, לחזק, בעניין ירושלים, לבנות, בעניין הנגב, להציל את הקרקעות, בעניין הכלכלה, בעניין זה תבוא עם האידיאולוגיה שלך, תבוא עם מה שאתה כן ולא עם מי אתה נגד, אי אפשר לבנות כל הזמן, הכל על אנטי. אתה צריך לבוא עם משהו פוזיטיבי, עם הדרך שלך, תציג אותה, תקבל אמון, תבצע. מה דעתך על הרומן שנרקם בין מנסור עבאס לנתניהו בשבועות האחרונים? קודם כל, את יודעת, רומן זה כבר... זה כבר טוב, אתה אומר. זה טיפוס רומנטי. מה באמת? אני אגיד לך משהו, תראי, בחברי הכנסת הערבים לדעתי, בסך הכל גרמו עוול גדול לציבור הערבי בישראל. מכיוון שמשך שנים הם לא התעסקו עם המצוקות של הציבור, אלא כל הזמן עם הפלסטינים שהטרור זה אומנותם. רק ראינו מה קרה אתמול בערב. אסתר שנרצחה, פשוט דבר מזעזע, זה מזכיר לנו עם מי יש לנו עסק. ואני אומר, מי שתומך טרור, אני לא מוכן בכלל שיהיה בכנסת. בקשר לנושאים אזרחיים, אם אפשר להקל ולעזור לציבור, צריך, מה זה? 20% מאוכלוסיית המדינה, וצריך לשלב. אני רוצה שישרתו בצבא, ואם לא בצבא, אז בשירות לאומי או אזרחי. מה, אצל הציבור הערבי אין קשישים שצריך לטפל בהם במעונות, אין גני ילדים. לא צריך מחבא אש, לא צריך משטרה. אני רוצה לשלב, אני רוצה, אבל ביחד עם כל הזכויות צריכות לבוא גם חובות. כמו שאני הולך למילואים והילדים שלי משרתים בצבא, אני רוצה שכולם יתנו את חלקם. אבל זה לא נראה לך קצת צבוע אחרי שקמפיין שנים, על גבי שנים בשנים האחרונות, לפחות בארבע שנים האחרונות, חמש שנים האחרונות, נתניהו, איך נגדיר את זה, הולך על הראש של הערבים, כחלק מהקמפיין שלו, זה או ביבי או טיבי, ואז פתאום אנחנו רואים אותו מתחבק עם מנסור עבאס, ואז אתה אומר לעצמך, רגע, איך זה עובד הדבר הזה? אני חושב שאם אפשר לשפר את החיים האזרחיים של כל אזרח במדינה, צריך לעשות את זה, ומה זה, פחות מעניין מה, תומכי טרור לא בכנסת, שיחו לרמלה. זה שני דברים. אני כן רוצה, קודם כל אצלנו יש שאלות גם מהצופים, אני רוצה להפנות שאלה, ואז אנחנו גם נמשיך לנושאים הבאים שאני רוצה לדבר איתם עליך. תגית חן ממושב פרן, יש לה שאלה לשאול אותך, שלום שלום תגית. אנחנו רגע לא שומעים אותך, תכף זה אולי התלמיות, תנסי רגע... אנחנו היינו קוראים, רגע, אנחנו תכף ננסה לפנות, כן, תכף, או, הנה, אנחנו עכשיו שומעים אותך, כן, כן יקרה. שלום, גילה, שרון, שמי תגיד חן, אני הייתי רוצה שבכל זאת תתייחס לפולחן האישיות שמתקיים סביב בנימין נתניהו בליכוד, כי לוסי שאלה על זה באופן עקיף וקצת התחמקת. האם זה, הפולחן האישיות הזה לא למעשה מגיע על חשבון האידיאולוגיה הסדורה שאתה מציג אותה, ודוחק אותה הצידה, או על חשבון איזשהו מצע כלכלי, חברתי, מדיני? תודה. אצלי אין שום פולחן אישיות, כל בן אדם הוא בסוף בן אדם, הוא נבחן אצלי על פי מעשיו, על פי דבריו, ובראש סדר העדיפויות, האינטרס הלאומי,
ואחרי זה דרכה של התנועה, ואחרי זה אם מישהו רוצה לתמוך באדם כזה או אחר, הוא יכול. זה סדר העדיפויות שלי. אבל איך זה יכול להיות שבאמת זה הפך להיות הכל סביב נתניהו? זאת אומרת, עכשיו ששמענו את ניר ברקת אומר, רגע, ההתנהלות פה הייתה לא נכונה. זאת אומרת, כשניר ברקת קם ואומר, סוף סוף, אחרי כל כך הרבה זמן, מחוסר פחד, אתה התחלת בדברים שלך ואמרת, יש פה התנהגות פחדנית. ואתה אומר, אתה רואה את ניר ברקת שבא ואומר, חברים, יש פה כישלון כלכלי מהמעלה הראשונה. זאת אומרת, אנשים פה לא ידעו לנהל את המדינה. כל הממשלה הזאת לא ידעה לנהל את המדינה. ובסופו של דבר אתה מבין ש... הוא כנראה ישלם על זה מחיר, על זה שהוא קם ויצא כנגד השליט. תראי, במשך שנים במפלגות היו התמודדויות, היה, אני יודע, שמיר, אבא שלי התמודד מול שמיר, והיה לביבי מול אבא שלי וזה, אבל בסוף מישהו נבחר, והולכים ביחד, אבל בלי שום פולחן אישיות, בואי, כולם בני אדם, לא צריך להפריז באף זה, כן? הכל בצורה נורמלית ושפויה. יש לך ביקורת, תביע אותה. אתה איש ציבור ואתה מפחד להביע את מה שיש לך להביע, לך הביתה, בושה. שיפסיקו לפחד, שיפסיקו לקק, שיפסיקו להתחנף. אתה יודע, אתה אומר דברים שהם לא פשוטים, כי בעצם, מה יהיה עליהם בסוף? אתה יודע, אני מנסה לחשוב אחרי עידן נתניהו. מה יהיה על כל האנשים האלה? זאת אומרת, מה יהיה על אמיר אוחנה, על מירי רגב, על אוסנת מרק? איפה הם ימצאו את עצמם? הרי בסופו של דבר, כל בן אדם יש סוף לדרך שהוא עושה. תראי, אני עושה כרגע מאמצים גדולים בשביל להיבחר. אני רוצה להיבחר בליכוד, אני רוצה שהליכוד ירכיב את הממשלה, אני רוצה שהליכוד יהיה בשלטון, בגלל הערכים של הליכוד. אני לא עושה את החשבונות של אנשים אחרים. באופן כללי אני יכול להגיד לך, שמניסיוני, בסוף מי שהכי מתחנף זה זה שהראשון שנועץ שיניים. מי שיש לו את האומץ לבוא ולהגיד את הביקורת, להביע אותה בפנים, גם כשמישהו נמצא למעלה, הוא יהיה זה שאולי יוכל להושיט יד גם כשהוא יהיה למטה. אתה יודע, אם אבא שלך היה היום רואה את כל מה שקורה בליכוד מול עיניו, מה הוא היה אומר? אבא שלי איננו, אני יכול להגיד מה אני רואה. אני רואה התנהגות בהחלט של לא מעט חנופה, ולקקנות, זה לא נעים לי לראות את זה. הוא לא אוהב את זה, נכון? לא, ממש לא. אבא שלך לא אוהב את זה. לא, גם אני לא אוהב את זה. וזה לא טוב גם, זה לא תורם לנו כלום. הוא, אתה יודע, אני מנסה לחשוב האם... איפה שצריך שבח, אפשר שבח, איפה שלא, לא. אני... כמו שאמרה הגברת מפרנס, זה מקום שאני אוהב, פרנס בערבה, איזה כיף, מישהו מפרנס פונה אלינו, כן? אז פולחן אישיות, לא בבית ספרי. אתה יודע, אני מנסה לחשוב מה דעתך על כל... ממשלת האחדות הזאת שנמצאת, אני כבר לא יודעת אם זה בהליכי גסיסה, החייאה, פרפור מערכות, אני מנסה להבין מה זה הדבר הזה. את כל עולם הדימויים הרפואי שלך פרס פה. פרץ, אתה יודע, זה התחיל לצערנו אז עם אביך, שאמרו מתלוצץ עם רופאיו, אבל הממשלה הזאת לא התלוצצה, לא מתלוצצת אפילו עם רופאיה. אני באופן עקבי בעד אחדות. ולמה אני בעד אחדות? מכיוון שמסביב מיליוני שונאים שהחלום שלהם זה לחסל את כולנו. גם ימנים וגם שמאלנים, גם דתיים וגם חילונים. ולכן אנחנו צריכים להיות מאוחדים בתוכנו. וזה אחדות מה שאנחנו רואים? תראי, זו ממשלה מנופחת שלא מתפקדת. אז אתה פה, זה העסק הזה, זה לא לפה ולא לשם. אז הדבר הזה הוא באמת, את יודעת, זה צריך ככה או ככה. או שהעסק הזה יתחיל לתפקד. או שילכו לבחירות. אם הולכים לבחירות, חייבים פריימריז. אם הולכים לבחירות, חייבים פריימריז, אבל אתה גם רואה שגם מבחינה כלכלית, הממשלה... זה יעשה טוב לליכוד. אני מנסה להבין, אבל איך זה יכול להיות שבעצם הדבר הזה לא עובד גם... אתה רואה לאיזה ברוך נכנסנו גם מבחינת הקורונה. זאת אומרת, חוסר ניהול משווע בכל מה שקורה במדינה, התרסקות של בעלי עסקים, כל זה קורה תחת מפלגת שלטון בעצם ששולטת... יש פה ממשלה דו-ראשית, מנופחת, שלא מתפקדת, יש פה בעיה קשה. העסק הזה או שיתחילו לעבוד בשביל האזרחים, או שילכו הביתה, זה המצב. אתה יודע, אני מנסה לחשוב האם זה הזמן הנכון... אני אגיד לך גם מה צריך לעשות, תראי, מבחינת המצב הכלכלי, בעיניי, כדי להניע את הדבר הזה קדימה, אז צריך להתרכז בכמה דברים. אחד, להניע מנועי צמיחה, קטרי צמיחה למשק, כמו שדה תעופה בינלאומי נוסף בנבטים, שייתן אלפי מקומות עבודה ויחיה את העסק. כמו
עידוד למעסיקים, מענקים למעסיקים, לא לכיוון של עזרה לשבת בבית, אלא שהמעסיקים יהיה להם כדאי להעסיק, ומס הכנסה שלילי כדי שיהיה כדאי לאנשים לצאת לעבודה, כל זה יחד עם הכשרות מקצועיות, זה דברים שחייבים לעשות. אני חושב שזה יכול מאוד מאוד ככה להניע את העסק, לעודד אנשים ומעסיקים, להחזיק את העובדים ולהניע את הגלגלים של הדבר הזה שנתקע לנו בגלל המגפה העולמית הזאת. למה אתה הכי מתגעגע? לאבא שלך? אבא שלי לא אהב את המעון בירושלים, כאילו אנשים נהדרים שם וזה, אבל הוא אהב לבוא הביתה. והוא היה בא בלילה, היינו יושבים, אוכלים משהו, אצלנו כל הזמן אוכלים. זה חשוב. והיה לו הומור נהדר, ואת יודעת, כן, היה איש מאוד מיוחד. אני מאוד אהבתי ואני אוהב אותו. יש איזה רגע מסוים ספציפי שאתה זוכר? כמעט 40 שנה, לא, בעצם עד שאחר כך הוא השפז, עם כמה הייתי שהוא השפז, הייתי 39. ושמונה שנים ככה ליווינו אותו, עד שהוא החליט ללכת, והלך. יש איזה רגע אחד ספציפי שאתה יכול להגיד, אני מניחה שכל אחד יש לו את הרגע הזה עם ההורים שלו, עם... מלא רגעים, לא? יש איזה רגע אחד ספציפי שאתה זוכר ממנו, שאתה אומר זה רגע שיצרב לי בזיכרון לעולמי עד, ואף פעם לא ישכח. יש הרבה, את יודעת, כל השנים האלה בבית חולים, והדרך לבית חולים באמבולנס, וכשהיינו בחדר שלו לפני, וכשהוא נבחר, אני זוכר בכלל, ש... הוא בכלל ברגעיו האחרונים הוא תקשר איתכם? עוד באמבולנס, כן, ואחר כך כבר לא. אני זוכר אחרי שהוא נבחר, אני חושב אולי אפילו עוד לפני שהוא הושבע, או מה, אני לא יודע, הוא כאילו עמד לצאת מהבית, הוא היה... מסתכל עליי ככה, הוא אמר לי, אתה האמנת? כאילו שהוא יבחר, כאילו משהו בקול שלו, אמרתי, הוא לא האמין. הוא לא האמין שהוא יבחר, וואו. לא, כאילו, אתה יודעת. אמרתי לו, לא היה לי אף פעם ספק. ובאמת, לא היה לי אף פעם ספק. הגיע לו, היה איש מיוחד, אדם אהוב מאוד, גם על כאלה שלא הצביעו לו. למה? כי הוא בא בשביל לשרת את המדינה, זה מה שהיה משחר נעוריו, זה מה שהוא עשה. בגלל זה, אנשים אהבו אותו כל כך, גם אנשים שלא הצביעו לו אף פעם. ואני, את יודעת, בשבילי זה היה חבר קרוב. מה הדבר האחרון שהוא אמר לך? תראי, לפני... הוא היה, אני הרגשתי שמשהו לא בסדר איתו, בבית היינו במשק, ונכנסתי אליו, הוא דיבר עם הרמטכ"ל, והורה לו להפגיז גם מספינות חיל הים, מקורות של מחבלים בעזה. זאת אומרת, הבן אדם כבר עוד רגע איננו, אבל הוא עוד שומר על היהודים, כן, שומר על המדינה. ואני שואל אותו, למה? אבא אמר שיחטפו גם משם. אחר כך, אני יודע, דיברנו עוד קצת, אבל דברים יותר רגשיים קצת. מה הדבר האחרון באמת שהוא אומר לך כאבא? לא, את יודעת, עניינים של אהבה וזה, אז לי עכשיו נאמר. זה מדהים, כי אתה יודע, אני חושבת שאם יש... אם יש משהו שאף פעם לא חשבנו שזה יקרה, זה זה. זאת אומרת, שאריאל שרון... כל אחד הולך מתישהו. זה מדהים. ככה זה. אתה יודע, זה מדהים איך השתנה לך הטון, איך שהתחלת לדבר עליו. זה כאילו החזיר אותך ישר למקום של ה... של הילד ולא של ממשיך הדרך. לא, אל תטיבי, בואי. לטעות בך אני לא טועה, אבל זה החזיר אותך ישר. את יודעת, אבא שלי, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, עדיין. תודה, זה תמיד. תמיד. גלעד שרון, קודם כל תודה רבה לך שהגעת. תודה לך. תודה רבה לך על הדברים, תודה רבה לך על הכנות. זאת אומרת, זה לא כל יום פוגשים את הכנות הזאת, אני חושב שבמיוחד בימים אלה. לא כל להיות אנושיות כזאת שחסרה, וגם כנות שחסרה, אז תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. ותודה רבה שהגעת אלינו, לא ברור מאליו. תודה.